בוקר טוב, משהו קטן מעמוד התפילה. אומר שם ההנהגה נהדרת, שאם בן אדם מרגיש שלא בא לו להתפלל, הוא לא מרגיש כוונה, הוא לא מרגיש התלהבות, אז לא יגיד לעצמו, אני אחכה לזמן שיהיה לי התלהבות. לא יאנוס את עצמו להתפלל. כי המשל הוא למלך, שיוצא למלחמה ואז הוא משנה את בגדיו, ואז מי שמכיר אותו יודע איפה הוא נמצא, אבל מי שלא מכיר אותו, איפה שהוא רואה יותר שמירה, הוא רואה את איזו התקהלות כזאת ושמירה, שומרי ראש, אז הוא יודע ששם נמצא המלך. וזה ממש מהפכה, אחד הדברים המהפכנים של הספר הזה, של עמוד התפילה, שהדבר הזה של אין כוונה בתפילה, של אין חשק, שזה לא סתם מטרד, אלא זה ממש המלך עצמו. אדרבה, זה ממש בשביל זה אנחנו כאן. זה עיקר העבודה שלנו, זה המתנה הגדולה שלנו. זה באמת, זה אחד הנקודות הכי חשובות בספר הזה שנקרא עמוד התפילה. שזה ממש, שמה אנחנו עובדים, שמה זה הדבר העיקרי שמחכה לנו, על זה אנחנו מקבלים את השכר, לא רק בקטע הזה שאנחנו מתאמצים, אלא שכל העניין של מחשבות זרות והסחות דעת וכו', זה ממש המתנה שנותנים לנו. זה הדבר שאנחנו צריכים לתקן, בשביל זה אנחנו כאן, בשביל זה אנחנו בכלל מתפללים. כשהכל הולך בקלות, אז אנחנו מתקנים איזה שהם תיקונים, אבל התיקונים העיקריים שהתפילה עושה זה הדבר הזה. אז זה ממש יוצא שצריך לסמוח על הדבר הזה, ולעשות איזה סוויץ' בראש, שדווקא שם, דווקא שם, זה התפילות הטובות, זה התפילות המוצלחות. שם המלך ממש נמצא.